אז בסייעתא דשמיא ממשיכים בזוהר הקדוש בשילוב עם חנוכה, כמו שאמרנו. כי אנחנו בפרשת מקץ. פרשת מקץ תמיד יוצא בחנוכה, לכן משלבים את זה עם, עם חנוכה. אז נתחיל עם הזוהר. ותחה זה מיומא דאיתך רבי מקדשה להווה יומא דלה אשתקח בלבטין. איי, כמה הפסדנו, אה? אומר הזוהר הקדוש, מיום שנחרב בית המקדש, אין לך יום שלא נמצאו בו קללות. בר מינן. דפי קלעתי דסקוי בית המקדש. יפת ג'ורו, יפת קללות. יפת מלדיקשון. בגין דקד, במקדשה הווה קיים. לפי שכשהיה בית המקדש קיים, עבור ישראל פרחין, פורחנין וקרבין על לבן וקורבנין. כי למה? אומר הזוהר הקדוש, כי כשישראל עובדים, כשבית המקדש היה קיים, אומר, היו ישראל עובדים עבודת בית המקדש, ומקריבים עולות וקורבנות שהם תיקוני השכינה, להכינה אל הייחוד. ועל ידי זה ושכינתה שריה בבית מקדשם עליהו. השכינה הייתה שורה בבית המקדש על ישראל, ושואבת והתעוררות מעבודת בני ישראל בסוד עליית מניבנדה. זאת אומרת, השכינה שבית המקדש היא מקבלת התעוררות מעם ישראל. כאימא דרביעה לה בניה, כאם רובצת על הבנים, כי היא רוכבת על בני ישראל. זה הכוונה, כמו אם רובצת על הבנים שבא לשמור עליהם. אז גם השכינה שומרת על עם ישראל. ועבור כל אנפין נהירין עד השתקחו ברכן לעילה ותתם. והיו כל פני הספירות העליונות המאירות במלכות עד שהיו הברכות נמצאות למעלה בהספירות ולמטה בהיכלות. ולהווה יומא דלה השתקח בברכן וחדוון. אתה רואה מה זה? אומר, לא היה יום אחד שלא היה שום יום מכל ימות השנה. שבין בחול, בין בשבתות, במועדים, בראש חודש, בכל, שלא נמצאו בו בברכות, מאבק. מי זה אבק? זה הקדוש ברוך הוא. ושמחות מהבינה, מהבינה, אור הבינה היה בבית המקדש. ועבור ישראל שרן לרחצן בערעה, וישראל התחתונים היו שרויים לבטח בארצם, לפי שהם היו הראשונים בקבלת שפע עליון. וכל עלמה הווה איתזן בגיניהו, וכל בני העולם שהם השבעים, שרים ואומותיהם, למטה היו ניזונים בשביל ישראל. זאת אומרת, אם האומות העולם היו יודעים איזה שפע הם מקבלים מהתורה ועם ישראל, מהבית המקדש, היו במקום להחריב בית המקדש, היו מרחיבים אותו וגם שומרים עליו. כל אומה ואומה הייתה שולחת צבא כדי לשמור על בית המקדש. אם היו יודעים מה שהפסידו, כל מה שהפסידו, אשתה דעית חריב במקדשה ושכינתה עם מהון בגלותה. ואתה שבית המקדש נחרב והשכינה הלכה עם ישראל בגלות, נעשה כל להפך. הבנת? כל להפך. עכשיו נסתם הברכות, כל מה שהיה בית המקדש הם הפסידו. הם חושבים, אנחנו ודאי שהפסדנו כי זה היה קדושה, אבל הם גם הפסידו. הבנת מה אני אומר? זה פלא, כי הם החריבו, הם לא מבינים את זה, אבל הם החריבו בעצם את כל המקור השפע שלהם. אני אקח להם זמן בית המקדש, אפילו כשבני ישראל לא היו מתנהגים, שהם צריכים להתנהג, או אוטומטי זה היה מיילחס? אם זה אוטומטי, למה נחרב? מה פתאום? מה פתאום אוטומטי? מה זה? כלומר, זה רק שבני ישראל מתנהגים... פשיטה, פשיטה דה פשיטה דה פשיטה, ומה ראיה שבהר הכרמל, שהיה שם עבודה זרה, נכון מה שעשה אליהו הנביא בזמן הר הכרמל, שם היו הבעל, עבודת, היו הבעלים, נכון מה זה הבעלים? זה עבודה, שעבדו עובדים עבודה זרה, נכון? עובדים עבודה זרה, ומה אתה רואה שם? שזון בדרך כלל בבית המקדש פנים בפנים, פנים בפנים, אבל, סליחה, אבל בזמן אליהו הנביא, הם לא היו פנים בפנים. אז מה אתה רואה מפה? אפילו שיש בית המקדש, אפילו בבית המקדש הם לא פנים בפנים. עד כדי כך. סליחה.
ולמה, כי בגלל עבודה זרה. אז אתה רואה, אין פה אוטומטי. אין פה, זה לא קוס פוקוס. אוקיי. ודאי שהם צריכים לעבוד את עבודת, הקודש וכו'. אז אתה רואה שהיה בית המקדש, בזמן אליהו הנביא בהר הכרמל היה בית המקדש. אבל בתקופה הזו שעבדו את העבודה זרה, כל הבעלים למיניהם וכו', לא היה פנים בפנים, הקרובים לא היו פנים בפנים. וגם זו נבנת. ולכן, אחרי שעשה מה שעשה אליהו הנביא, לכן חזרו פנים בפנים. אז זה דווקא אם עובדים את, את הקדוש ברוך הוא. והשתה, די התחרי במקדשה ושכינתה עם מהון בגלותה. ועתה שבית המקדש נחרב והשכינה הלכה עם ישראל בגלות, נעשה הכל להפך. מה פשוט? לת לך יומד אליי שתקר בלבטים. ועל מה התלטיה, מה זה אומר? בזמן בית המקדש אין יום שאין ברכות, נכון? פה עכשיו זה הפוך. אין יום חס ושלום שאין כללות. כך הוא אומר, אין לך יום שלא נמצאות בו כללות. העולם נתקלל, וחדוון לה השתקחו לעילה ותתה, ושמחות לא נמצאות, לא למעלה ולא למטה. אבל, וזמין קודשה בריחו להקמה לה, לכנסת ישראל מעפרה כמה דאיתמר ולמחדה ולמחדה על מה בקולה ועתיד הקדוש ברוך הוא להקים את שכינה מעפרה כמו שלמדנו ולשמח את כל העולם בכל מיני הסמכות כמה דאתמר והביא אותי אל הר קודשי ושימחתי בבית תפילתי וזאת אומרת שבעזרת השם זה לעתיד לבוא זה מה שיהיה אבל כרגע כי אין בית המקדש, אז חס ושלום חסר את כל הברכות האלו. אומר ואמר עוד, וכתיב, בבכי יבואו ובתחנונים הובילם, כמה בקדמיתה, כמו שבתחילה בעת החורבן והגלות, דכתיב, בכו תבכה בלילה, ודמעתה לחיה, כמו שכתוב באיכה, מגילת איכה, מה שאנחנו אומרים בתשעה באב, כי בכו בחייה של אבלות, אחי נמל לבטר כמוכן אחר כך בעת הגאולה, בבניין בית המקדש, בבכי יתהדרון, ישובו מן הגלות בבכייה של שמחה, דכתי בבכי יבוא. זאת אומרת, שערי דמעה לא ננעלו, כמו שראינו, בסיפור מדהים, איך שרבי שמעון נולד, זה על ידי הבכייה של אמא שלו. אמא שלו הייתה עקרה, והייתה נשואה ליוחאי, יוחאי הצדיק, הוא היה עשיר, קרוב למלכות והכל. והנה, אין לי ילדים. הוא נשוא עם שרה הרבה שנים, אין ילדים. אז הוא רוצה כבר ללכת לשטחנית. אם היא מסכימה, הוא ייקח עוד אישה עליה. אבל אם היא לא תסכים, אז אין מה לעשות, הוא יגרש אותה, והוא רוצה לבנות, רוצה ילדים, יוחאי. טוב, היא שומעת את זה, מתחילה לבכות, להתפלל השם לבכות. והנה, מגיע ראש השנה. ויוחאי חוזר מהבית כנסת, עושה את הסעודה, את הסימנים, הכל. טוב, הולך לישון. והנה חלום. מחולם חלום. אז אומר יוחאי, מה הוא ראה בחלום? אומר, היה איזה גינה יפה. אבל מה? כמה עצים היו יבשים. והוא היה נשען על עץ אחד וגם יבש, אבל היו עצים יפים. פתאום בא איזה הדור, אחד ממש הדור זקן, משהו נראה כמו מלאך השם צבאות, מלאכי שלום, נכון? הוא מגיע עם קד בידו, ומתחיל להשקות כמה מהעצים היבשים, פתאום נהיה פרחים, נהיו עצים יפים וכו'. אבל יש עצים שהוא מדלג עליהם, שנשאר יבש. עצים הוא משקה, נהיה פרחים. עצים מדלג עליהם. וככה הוא מצפה, מה יעשה עם העץ שלי? הוא אומר, בחלום הוא מחכה, מה יהיה? מגיע לעץ שלו, מניח את הקד ברצפה. מוציא מהכיס צלוחית קטנה, ומהצלוחית הקטנה הזו הוא משקה את העץ שלו. וואי, איזה פרחים, ואיזה מסביב, ואיזה יופי היה. טוב, והוא ממשיך. טוב, הנה הוא מתעורר. עכשיו הוא קורא לאשתו, מלא יש לי בשורות טובות, בעזרת השם יהיה לנו בן השנה. ואיך אתה יודע? אז הוא אומר, אני אספר לך, כי בחלום, אני הבנתי את החלום. מה היה החלום? אומר, העצים זה הנשים.
העצים, האגן זה העולם הזה. העצים זה אנשים, יש נשים שברוך השם מולידות כל הזמן וכולי, ברוך השם, הרבה ילדים. זה העצים שהיו יפים. אבל העצים היבשים זה היה נשים עקרות. ובראש השנה, והשם פחד את שרה, זה היה בראש השנה, מחליטים, כאילו מחליטים איזה אישה שעקרה שתוליד בנים. אז העצים שהוא היה משקה שהיו יבשים, זה היה נשים עקרות. שיזכו לבחי בטן, והעצים שהוא לא השקע, נשארו יבשים, אז הם לא יולידו. ואז כשהוא הגיע לעץ שלי, אז גם כן, הוא השקע, אז זה כביכול זה אשתו, זה שרה, אז בעזרת השם יענו ילדים. אבל אני לא מבין, למה בעץ שלי הוא עשה עם הצלוחית הקטנה, ובשאר העצים הוא עשה עם קד. אומר יתרה מזו, כשהוא המשיך אחריי, הוא החזיר את הצלוחית הקטנה הזו בכיס, והוא המשיך עם הקד. זאת אומרת, רק לי הוא עשה עם הצלוחית. כולם עם הקד, מה קורה פה? זה לא הבנתי בחלום. מיוחד. מיוחד, זה יהיה בן אדם מיוחד. אוקיי, אתה רוצה להתארץ, בסדר. בסדר, מיוחד. בוא נראה, הוא רוצה פתרון בחלום. הוא לא רוצה השערות, נכון? הוא רוצה פתרון. הוא רוצה פתרון, מה הפתרון? מה היא אומרת לו? רבי עקיבא חי, נכון? בוא נלך לרבי עקיבא, רבי עקיבא יגיד לנו מה, מה הפתרון, יש לו רוח הקודש, וואי איזה רעיון טוב, בוא אני מסכים, יאללה נלך. הם הלכו לרבי עקיבא, טוב רבי עקיבא קיבל אותם יפה, יוחאי הוא היה אדם גדול בדור שלו וכו'. לומד בדיו של נחש. לא, לא קשור, לא קשור, לא? לא, לא קשור. אז אומר, הלכו לרבי עקיבא, אז רבי עקיבא אמר לו יפה פתפתחת. יפה פתחת, באמת ככה, באמת זה החלום, יפה פתחת. אז אומר לו, אבל לא הבנתי, מה זה הצלוחית הזו? ובוא אני אסביר לך. לכולם הקשה, השקע, רגיל, בקד, זה הברכה שקיבלו משמיים בשנה הזו להוליד. אבל לך, אשתך, לא היה צריך להיות לה ילדים, אבל היא בחתה, היא בחתה הרבה, והצלוחית הזו זה הדמעות שלה. על ידי הדמעות שלה השתנתה גזרה לגמרי, ולכן בזכות הדמעות היא יכולה לקבל ילדים. לכן מה שראית צלוחית קטנה זה הדמעות של שרה אשתך, ובזכות זה יש לה ילדים ונולד רבי שמעון בר יוחאי, כך הוא נולד. זה מה שקראנו עכשיו בדמעות, שהדמעות, על ידי הדמעות נקבל בית המקדש. תראה מה היא זכתה שרה על ידי הדמעות. היא זכתה לבוצינה קדישה. בוצינה קדישה. זה ככה קורא לו הזוהר לרבי. רק רבי שמעון זוכה לתואר הזה. אף אחד לא זוכה. אתה לא יכול לקרוא לאף אחד בוצינה קדישה. הנר הקדוש. רק רבי שמעון בר יוחאי. תראה בזכות הדמעות מה היא זכתה. אומר הזוהר הקדוש בזכות הדמעות נזכה לבית המקדש. עכשיו מה זה קשור לחנוכה? אמרנו נשלב את זה עם חנוכה. אז פשוט... אז מה אמרנו? אמרנו שימי חנוכה הם הכנה לאורו של משיח. אומר כמו שכתוב, וערכתי נר למשיחי, ובימים אלה מזריח לנו הקדוש ברוך הוא אורו של משיח, צדקנו שיתגלה במהרה בימינו אמן. אז מה מנהג לקרוא ערב חנוכה? מה אתה קורא ערב חנוכה? בקו דלת, יום ראשון, הכוונה יום ראשון הבא. יום ראשון הבא בקו דלת בכסלב, מה אתה קורא? אתה קורא סוף פרק חגי הנביא, אז בסוף סלרה, סוף הספר, יש רק שתי פרקים בכל הספר. אז זאת אומרת הפרק השני, סוף הספר זה פרק השני, כל הפרק, זה מדבר על בית המקדש. שם כתוב בפסוק, גדול יהיה בית האחרון מן הראשון. על מה מדבר? בית שלישי. שני. איך אתה קורא לשני אחרון? רק בגלל שהוא מדבר על בית המקדש, לכן אנחנו קוראים את זה, כי אנחנו מצפים לבית המקדש. אז איך אתה מעיז וכתה אומר לי, לא, גדול יהיה בית אחרון, איזה אחרון? הוא נחרב גם, לפני כמה זמן? לפני קרוב ל-2000, זה לא 2000, 1954. 1954 נחרב את המקדש, אתה אומר לי שהשני היה האחרון. אז מה אתה מצפה? למה אתה מצפה? אלא ודאי. מה? אין הכוונה שהם שניהם שייכים לשתי תקופות, תקופת השכר ותקופת העבודה? לא, ממש לא. ממש לא. הזוהר הקדוש אומר בבירור.
אומר, בוא תשמע, מה זה אחרון, מה זה, למה כתוב אחרון וכו'. אומר הזוהר הקדוש באמת, מה היה בית המקדש שהיינו צריכים לקבל כשיצאו ממצרים? היינו צריכים לקבל בית המקדש שבנוי על ידי משה, הכוונה מן השמיים, הכוונה רוחני, רוחני. אבל מה? בגלל חטא העגל, בגלל חטא המרגלים וכו', אז משה לא זכה להיכנס לארץ, אז ירדנו דרגה, נכון? חטא העגל, ירדנו דרגה. היינו בדרגה של, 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 של לפני חטא אדם הראשון, בגלל חטא העגל ירדנו לדרגה יותר גרוע, יותר גרוע. ולמה? כי בחטא אדם הראשון הוא פגם בחיצוניות, בחטא העגל פגם בפנימיות. לכן חטא העגל מוליד יום הכיפורים, אז ירדנו דרגה. אז כיוון שירדנו דרגה, השתנו התוכניות. במקום שיהיה בית המקדש רוחני, אז שתי בתי מקדש הראשונים נבנו על ידי בני אדם. על ידי בני אדם נבנו. זה אחרון. גדול בית האחרון מן הראשון האחרון שיבנה על ידי בני אדם. זה האחרון. הבנת מה זה האחרון שיבנה בני אדם? אז מה שאנחנו מצפים באמת זה הראשון. זה שלא נבנה אף פעם. מה זה הראשון שלא נבנה? שיורד בנוי. שיורד בנוי מן השמיים, יורד בנוי מן השמיים, זה מה שאנחנו מצפים. לכן רמז לזה, בערב חנוכה, קוראים בחגי פרק ב', עד סוף הספר, ועל זה כתוב בבן איש חי בכף החיים, דבר בעיתו מה טוב, כי זה הזמן, זה אור, אור החנוכה, זה אור הבינה, זה אור בית המקדש, לכן זה הזמן לקרוא את הפסוקים האלו של בית המקדש, דבר בעידו מה טוב, וכתוב במסכת סנהדרין, קוף א' עמוד א', אומרת הגמרא, כל הקורא פסוק בזמנו, מביא טובה לעולם, שנאמר, ודבר בעידו מה טוב. וכן במסכת סופרים, כתוב כל המזכיר פסוק בעונתו, מעלה עליו הכתוב, כאילו בונה מזבח חדש, הוא מקריב עליו קורבן. רמז לבית המקדש, שמה שדיברנו בזוהר הקדוש. אז כל הדברים האלו שרואים עכשיו, שזה רמז לבית המקדש, לאורו של משיח, כל זה רמוז בחנוכה. ולמה? אז אולי סייעתא דשמיא, חשבתי על מה שאומר הקדוש ברוך הוא לאהרון, כדי לפייס את דעתו. שבאו כל הנשיאים, כל אחד יקריב את הקורבן צהבה ביום הראשון. זה מה שאנחנו הולכים לקרוא גם בחנוכה, זה הנשיאים. אהרון שום דבר, שום דבר, לא, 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 לא יקריב קורבן כמו כל הנשיאים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה עצוב? שלך? הרמב"ן לא מסכים איתך. הוא לא מסכים. תכף, רגע. זה טוב לזרוק מנורה. אז הרמב"ן לא מסכים. אז אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון, מה אומר לו? שלך גדול משלהם. אז מה אתה עצוב? מה אתה עצוב? שלך, אז הנה, מה אומר רבי ישראל? רבי ישראל אומר לי מנורה, נכון? זה מה שאומרים, נכון? הרמב"ן אומר, מה? זה גדול משלהם? נחרב את המקדש, אין מנורה. מה זה יותר משלהם? כל עוד שיש בית המקדש, יש קורבנות, זה מה שהם עשו, קורבנות. ואז קורבנות, אז יש גם מנורה. אז מנורה, קורבנות, אותו דבר. כאילו אותו תקופה. מה אתה בא ואומר לי שלך יותר משלהם? זה לא מובן. אומר הרמב"ן כותב, חנוכה. שלך יותר משלהם זה חנוכה. מי שלך? והכוונה לשלך? שלך הכוונה, מה שאני נותן לך, את ההדלקה, את ההדלקה של המנורה אני נותן לך, נכון? מה זה לך? אז למי? של אהרון. לאהרון הוא מדבר. לאהרון, מה? סבסתי את השם. לאהרון, איזה שם? של אהרון. מנורה, מי מדליק את המנורה? אהרון הכהן הגדול, מדליק את המנורה, נכון? אז אומר שלך לאהרון הכהן שמדליק את המנורה. אבל אם אתה אומר לי שזה רק המנורה בזמן בית המקדש, כמו שהוא אמר לי עכשיו, רבי ישראל, נכון? מה הוא אמר לי? מנורה. אבל מה ההבדל? קורבנות מנורה, זה באותו תקופה. אין אחד יותר מהשני. אבל אומר הרמב"ן, לא, זה נרות של חנוכה. אומר שלך, הכוונה של אהרון הכהן, זכינו לכל הדורות, בגלל זכות, זה נרות חנוכה. זה נשאר כל הזמן.
לכן כל פעם שאתה מדליק נרות חנוכה, זה כמו הדלקה של מי? של אהרון הכהן בבית המקדש. לכן אומר הבני יששכר שזה אור הגנוז. אור הגנוז. לכן אתה לא מדליק והולך, מה פתאום? אתה מדליק ונשאר עם הנרות כל החצי שעה הראשונה. כל החצי שעה הראשונה אתה לא זז משם. זה אור גדול. אז הנה, זה הקשר עם הזוהר הקדוש של בית המקדש. אתה מבין מה כתוב פה? כן, הבנת מה אומר? אומר הרמב"ן, זאת אומרת, כל פעם שאתה מדליק את המנורה, את החנוכיה, זה כאילו הדלקה של המנורה בבית המקדש. זה עצום, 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 זה חידוש של הרמב"ן. אולי עוד קשר. כן. הכהן הגדול, למרות שהוא היה גבוה. כן. הוא היה צריך לעלות על מדרגות ולהדליק ככה כאילו למטה. נכון. כמו בחנוכיה. יפה מאוד, יפה מאוד. שמעתם את זה? חידוש עצום. מה קורה עכשיו? כהן, כן, תתארו לעצמכם שישראל היה כהן עכשיו. נכון? גבוה, כן? ברוך השם. גברא רבה. לא שם, זה הוא השם. אז מה קורה? הוא היה עולה על המדרגות בכל זאת. אפילו שהוא מגיע לזה. כשהוא עולה והוא מדליק, הוא מתכופף. וזה בדיוק חנוכה. למה? כי כל השנה כתוב, אין השכינה יורדת למטה מעשרה טפחים. לא יורדת, כתוב. בגמרא מפורש. בחנוכה כן. לכן אתה צריך להתכופף כדי להדליק את המנורה. אתה צריך דווקא שיהיה השלהבת פחות מעשרה. צריך להתכופף. אז הוא אומר לי אותו דבר. גם הכהן הוא גדול, הוא מגיע להדליק. לא, תעלה. תעלה שלוש מדרגות. אז איך הוא מדליק? הוא מתכופף. ודה. אז זה יפה, זה רמז לחנוכה גם. השלך יותר משלהם הכוונה, נרות חנוכה. זה אורו, זה כמו אור של המנורה. אז זה גם חוכמה. לכן זה גם עשירות. בתפילה שחיבר הבן איש חי, מה שהבאתי לך. בן איש חי, שם הוא מדבר על העשירות גם. וגם על החוכמה. לכן זה גם סגולה לבנים. לבנים, כי על ידי אור החוכמה אפשר להוליד בנים. כך כתוב מפורש בעץ חיים, ברשש וכו'. זה דווקא אור החוכמה. אז כל זה רמז לחנוכה. אז בעזרת השם יזכנו לנצל את האורות של חנוכה. אמן ונאמן.